במטוס, טרקיש איירליין, מצא חן בעיניי הצבעים כאן של הכיור. שימו לב, כאן יש כאן גם על המראה הודעות, הודעות המערכת. למשל, אני אמורה לשבת עכשיו בכיסא שלי מכיוון שיש מערבולות, וכאן יש עוד משהו ואני לא רואה מה זה. הנה, אפשר לראות, זה לא מואר, ויש את הדבר הזה, זה נורא נחמד, זה קרם לחוט ועוד אקולון וחלון ומקום לחתן ילדים או משהו כזה, אני יודע, נדמה לי משהו לחתן ילדים. ובקיצור, אני אוהבת את הצבעים כאן. זהו, פותחים את הווילונות בין מחלקת דיירים למחלקת עסקים. כאן לפנינו מחלקת עסקים, רואים בהמשך גם תכף עוד מתחילים בירידה למקסיקו סיטי, לנחיתה. עכשיו השעה 7:47 במקסיקו סיטי, עוד 20 דקות או 19 דקות לנחיתה. מדפים או סוגרים מדפים, אני לא יודעת בדיוק. בכל אופן, כבר מרגישים את ההאטה ואת הרעידות של המטוס לקראת ההאטה, לקראת הנחיתה. 17 דקות. הרעידות הן של המטוס.
מוזר, אפילו פיח. לא, אז גם כאן מוכרים כפיים, לא רק אצלנו. זהו.